קצת אפשרויות בקשר לפרויקטים וקטגוריות. אוקיי, כמו שראינו קודם הוספנו פרויקט. עכשיו ניכנס, אוקיי, ניכנס אליו. אפשר כאן גם לשנות, אפשר כאן לשנות את השם שלו, אפשר לערוך את הקטגוריות, ניתן להוסיף קטגוריה למשל. ניתן לסגור את הפרויקט, אבל נעשה את זה אחר כך. רואים את הגרף, כל מיני מידע, המצב שהוא פתוח, מספר האנשים שלבו אייטמים, מספר האנשים שתרמו, מספר הדרכים, הצפיות בפרויקט, העובד הסוציאלי האחראי, מיקום הפרויקט שגם ניתן לשנות כמובן, והתאריך שהוא נגמר שגם ניתן לשינוי. רואים כאן שהכל נערך. מכאן אפשר להיכנס לתוך קטגוריה. מפה אפשר לראות את האייטמים ששייכים לקטגוריה, לעשות בקשה, להיכנס לתוך המסך של האייטם, אבל את זה נראה עוד מעט. ועכשיו נראה קצת טיפול בקטגוריות. בתור אדמיניסטרטורים אפשר לעשות את זה, להוסיף קטגוריה חדשה. אני רואה שהיא נוספה בהצלחה. הנה, ולאחר שהיא נוספה גם אפשר לשנות אותה. ונסיים לעכשיו.